אני שומע את הכל ואומר, מה אני אומר? שימשיכו לדבר והשמועות בנו נגדם, אבל למי זה אכפת בכלל? אני שומע וממשיך לחייך, כי אני כאן לצידך, העיקר שאני כאן איתך, וזה אף אחד לא איתך. הגענו לרמת גן, אבל לא יכולים לעדכן, עכשיו נעדכן בהמשך. כן, זה כרגע זה חסוי.